אמש במטולה תרגיל כוננות משותף של גדוד 91 הצפוני וכיתת הכוננות של המילואימניקים מהיישוב. רן בר מעוז כתבנו הצטרף לתרגיל הסוער. נכון שזה נשמע ממש משכנע, אבל אתם יכולים להירגע, זה רק תרגיל. על רקע המתיחות בגבול הצפון, תרגילים כאלה של החטיבה הצפונית בשיתוף עם כיתת הכוננות של מטולה אמורים לתת זריקת הרגעה ליישוב הגדר הצפוני בישראל, אבל גם לגליל כולו. החלק החשוב מאוד זה שאנחנו מרגישים שאנחנו מגינים על התושבים, על הילדים שלנו. וכמה הזדמנויות יש לך להגן על הילדים שלך ממש פיזית. לאחר דיונים ממושכים, משרד הביטחון אישר לאחרונה את בנייתה של גדר ההפרדה הצפונית סמוך למטולה. רק בחג העצמאות האחרון הראה חדירה באזור, ובצהל לא לוקחים סיכונים מיותרים. כל תרגיל שאנחנו עושים זה בעצם משפר את הכשירות של הכיתה, משפר את הכשירות של הצבא, וזה רק מה שייתן לנו לעבוד בזמן אמת בצורה טובה. מטולה היא אחד היישובים הבודדים בארץ שרוב תושביו עדיין עושים מילואים. חלק ניכר מהם משמשים בתפקידי קצונה בכירים. תרגילים מסוג זה הם המשך ישיר לשירות הצבאי ולהווי שלו. בעיקרון זה אנשים על הכיפאק, זה אנשים למרות שהם מבוגרים, אבל הם אנשים בעלי ניסיון וידע, אנשים שנותנים מעצמם, הם עובדים בצורה אגרסיבית יותר טוב מהחבר הצעירים. תושבי מטולה גם מנסים להילחם בתדמית שיצאה ליישוב כשכן של חיזבאללה. יש פלסטינים שעושים בעיות, יש חיזבאללה שבודק אותנו. אגב, הוא מכיר את מטולה טוב, הוא יודע שאנחנו על הכיפאק ולא מתעסק איתם. הם פשוט מפחדים שזה ירחיק את התיירים. אפשר להרגיע את התושבים בו באזור וגם במרכז, במקום יפה לטייל בו, בעיקר עכשיו לפני חג שבועות. אז לאחר שעתיים סיזיפיות, במקרה ששאלתם, התרגיל מסתיים בהצלחה. חיסלתי מחבל! לפחות על יבש כל המחבלים הותרו וחוסלו, אבל בואו לא נשכח, זהו רק תרגיל. תחשוב שאם היו חודרים לכאן, כובשים את מטולה, ממשיכים הלאה לקיבוצים הזה, זה אנחנו כמו פקק. אז אנחנו סוגרים, עושים גם בשביל אחרים. אני מקווה שהם ידעו להעריך את זה. אתם מרגישים כמו פקק? כן, אין ספק, כי אנחנו נמצאים ממש בקצה של האצבע.